וואי, האמת שאתה תופס אותי באמת ברגעים האלה שאני ממש כאילו ככה נסערת ועוד צריכה לעכל את כל הנתונים. רק לפני 10 דקות רבע שעה כולם באמת יצרו איתי קשר וקיבלתי הודעות מאנשים קרובים, מכרים, משפחה. את האמת שזה כמו שילוב של רגשות, כאילו זה כמו סערת רגשות כזאת, שמצד אחד זה סוג של סגירת מעגל, מצד שני זה כמו כעס ותסכול ועצב, שנוכל להגיד לך שבוודאות שאבא שלי עכשיו מתהפך בקברו, מה שנקרא. אז זה שילוב כזה, אתה יודע, אז אני מנסה באמת להקל, וגם אני בעצמי לא יודעת כל כך פרטים נוספים מלבד מה שכולם יודעים. אז זה ככה בגדול ממה שאני יכולה להגיד לך. אבל אני מנסה להסתכל כאילו ככה יותר בגדול, ואפשר להגיד שזה כן בשורה שהיא משמחת, עם כל העצב ועם כל הזה. כאילו לפחות אפשר באמת להאחז במשפט שבסוף, לבסוף הצדק יוצא לאור. כאילו, הוא בסוף כן יוצא. בסוף כל דבר מתגלה, וכל דבר כמובן בטיימינג ובזמן הנכון. עצוב לי שזה קורה עכשיו, שאבא שלי כבר לא בחיים, אבל כנראה כל דבר יש לו את הטיימינג שלו,